היי סתם, אם שני בתי המחוקקים בארצות הברית מחליטים על החזרת העבדות, לא נראה לך שבית המשפט העליון שם מבטל את זה? אבל נניח עכשיו הפוך, שבית המשפט העליון אומר בואו נחזיר את העבדות. אתה הולך למקומות שקר לך, נניח שבית המשפט העליון כנגד לשני בתי הנבחרים אומר אנחנו צריכים להחזיר את העבדות, אז מותר לך? אני שואל, מי מבקר את בית המשפט? מי מבקר את בית המשפט העליון? מי מבקר את זה שאהרון ברק מילה מקורבים שלו לבית המשפט העליון? אף אחד לא ביקר אותו. אתם מבינים את הבעיה? אתה נותן לקבוצת מיעוט מסוימת שעכשיו היא מתאימה לך לקבוע את הערכים של מדינה שלמה. זה אנטי דמוקרטי. אף אחד לא יודע למי מתאימה, כי אף